רגיל דפטס <דבתס> וו, ואנחנו מתחילים, 19 שורות מלמעלה, טונו רבונו. ארבע נשים יפהפיות היו בעולם, שרה ורחב ואביגיל ואסתר. ולמנדה אמר אסתר היא רק רוקת הייתה, אז הוא מוציא את אסתר מהחשבון, מפיק אסתר ומעיל ושתי. טונו רבונו, רחב בשמה זינתה. מי שמזכיר את שמה או נגרע אחר תאוות זנות, יעל בקולה, אביגיל בזכירתה, מיכל בת שאול בראייתה. עומר רבי צרוק, כל האומר רחב רחב, מיד נקריא, מיד רואה קרי. אמר לו רב נחמן, אנא נאמיניה רחב רחב, ולא אכפת לי. אמר להי כי כה אמיניה, כמו שדיברנו, ביודעה ובמכירה. בגמרא בתניס ראינו יודע שהוא בא עליה פעם, קראתו זאת אומרים שם. ומרדכי ידע את כל אשר נעשה. וייצא בתוך העיר ויזעק זעקה גדולה ומרה. מה הוא צעק? מה יאמר? רב אמר גבה האמן מאחשוורוש. התוכנית שלו יותר גרועה. מה שלא עלה בכלל על ליבו של אחשוורוש. ושמואל אמר גבר מלכה עילה ממלכתתה אז רש"י אומר שזה כינוי כי הוא התכוון לומר להפך רק הוא אמר בלשון נקייה ותתחלחל המלכה מהי ותתחלחל? אמר רב שפרסה נידה רש"י אומר נתמסמס חלל גופה ורבי ירמיה אמר שהוא צריכה לנקבע ותקרא את אסתר להטח אחד מסרסי המלך אשר לפניה, מי זה התך? אמר רב התך זה דניאל, ולמה נקרא שמו התך? הוא מגדולתו. כי הרי בלשצה, המלך הבבלי האחרון, השליט אותו שלישי במלכות, וגם דריה ושמדי. הוא מינה אותו אחד משלושת השרים שממונים על כל מאה ועשרים ממונים. והוא היה נכבד מכולם. בא אחשורוש והוריד אותו מגדולתו. ושמואל אמר שכל דברי מלכות נחתכים על פיו, הפוך שהוא נשאר בגדולתו. אז מה? היא שואלת לדעת מה זה ועל מה זה. אמר רבי צחוק שלחה לו, שמא עברו ישראל על חמישה חומשי תורה דכתיב בהן מזה ומזה הם כתובים? טוב, אז בעצם היא אומרת, אחרי שמרדכי מבקש ממנה להיכנס למלך, היא אומר, אני לא נקראתי לבוא אל המלך וזה מסוכן. אז התך לא הסכים לחזור לומר את דבריה למרדכי. ויגידו למרדכי את דברי אסתר, אנשים אחרים אמרו, ואילו אי הוא, הוא בעצמו לא עזל לגבי. מכאן שאין משיבים על הכלכלה. שליח שצריך לענות דבר שהתקלקל, לא צריך לחזור ולומר ולבצע את השליחות. לך כנוס את כל היהודים, ואני אבוא אל המלך אשר לא כדת. עד אשר לא כדת. אמר רבבה שלא כדת היה שבכל יום ויום עד עכשיו כשהיא באה למלך המלך אחשורוש זה היה באונס ועכשיו ברצון וכאשר עבדתי עבדתי כשם שעבדתי מבית אבא כך אובד ממך ויעבור מרדכי אמר רב שהעביר יום ראשון של פסח בתענית רש"י אומר שהאיגרות נכתבו בי"ג, י"ג בניסן ואז ניתנה הדת בשושן אז בי"ד שזה ערב פסח וט"ו שזה יום ראשון של פסח ושישה עשר הם ישבו בתענית ושמואל אמר מה זה ויעבור מרדכי דעבר ארקום מדמיה. היה שם איזה שלולית של מים שצריך לעבור אותה כדי לאסוף את היהודים שבצד השני והיא ביום השלישי ותלבש אסתר מלכות. היא לבשה מלכות? בגדי מלכות מבא אליה. אמר רבי אלעזר, אמר רב חנינא, מלמד שלבשתה רוח הקודש. כתיב האחה ותלבש, איך אתה יודע שאפשר ללבוש רוח? וכתיב עתם ורוח לבשה את המסאי. ואמר רבי אלעזר המהפכה נא לעולם אל תהי ברכת אדיוט קלה בעיניך שרי שני גדולי הדור בירכו שני אדיוטות ונתקיימה בהם ואילו הם דוד ודניאל דוד דברכי ארבנה הרבנה ארבנה הבוסי ברך דוד דכתיב ויאמר הרבנה אל המלך השם אלוקיך ירצך ובאמת כך היה שנעצרה שם המגפה כך מבר אמר שור דניאל דברכי יבש כאשר הצליחו להעליל עליו השרים כדי לגרום לו פסק דין שהוא ייפול אל גובה האריות אז אמר לו דריווש דכתיב אלאך דיאנת פלאחלי בתדירא הוא איש עזבינך וכך היה שהקדוש ברוך הוא הציל אותו ואמר רבי אלעזר אמר רב לין אל תהי קיללת הדיעות קלה בעיניך שהרי אבימלך קילל את שרה מה הוא קילל הוא אמר הנה יאולך כיסות עיני שתאבדי את כוח הראייה ונתקיים בזרע והיא כי זקן יצרק ותכה נהנה. ואמר רב לוזור, לא אמר רב חנינה, בואו ראה שלא כי מידת הקדוש ברוך הוא מידת בשר ודם. מידת בשר ודם, אדם שופט גדרה, מניח את הגדרה על האש, ואחר כך נותן לתוכה מים. אבל לא קדוש ברוך הוא נותן מים, ואחר כך שופט הגדרה. לקיים מה שנאמר, לכל תיתו המון מים בשמיים. ואמר רב לוזור, לא אמר רב חנינה, כל האומר דבר בשם אומרו מביא גאולה לעולם, שנאמר ותאמר אסתר למלך בשם מרדכי, והאמירה הזאת בסופו של דבר הביאה גאולה. כמו שאחר כך המלך ניסה להשיב טובה למרדכי, ואמר אמר שהמן יעשה לו את כל הסדר שהמן חשב לעשות לעצמו, ואז נתהפך הגלגל. ואמר רב לא זור אמר רב חנין הצדיק, אבד לדורו. אם צדיק נפטר הוא אבדה לדור אבל הוא בעצמו לא איבד כלום לדורו עבד משל לאדם שעבדה לו מרגלית כל מקום שהיא מרגלית שמה לא עבדה אלא לבעלה ממשיכים עם המגילה וכל זה המן אמר וכל זה איננו שווה לי בכל עת אשר אני רואה את מרדכי היהודי יושב בשער המלך אמר רב לאוזר אמר רב חנינה בשעה שראה המן את מרדכי יושב בשער המלך אמר כל זה איננו שווה לי. אז הבך מוסיף, מה קרה? וכי משום דרועה מרדכי יושב בשער המלך אמר כל זה איננו שווה לי? אלא כלרב חיסדל אמר רב חיסדל. זה בא בפרוס בולי. וזה בא בפרוס בוטי. מה הכוונה? כאשר, מה שמביא, שמחר המן את עצמו למרדכי קודם לכן. ימים רבים בכיכרי לחם. מרדכי שהיה שם שר צבא, הוא ניהל את החיילים שלו בתבונה ונשאר לו לחם. אבל המן בזבז את כל הלחם. אז הוא בא ומכר את עצמו לעבד למרדכי כדי שייתן לו לחם. אז מרדכי בא אליו בפרוס בולי. בולי זה לשון עושר. וזה בא המן בפרוס בוטי, בלשון עניות. אז לכן כל פעם שהיה רואה את מרדכי כל מה שיש לו לא שווה לו. אמר רב פופר וקראו לי כולם היו קוראים לו עבדא דבזדבן בטולמי. טולמי רש"י אומר, כיכרות לחם. טוב, וכל זה איננו שווה לי. מה זה כל זה? מה הוא מחזיק את זה ביד? מלמד שכל גנזיו של אותו רשע חקוקין על ליבו. היו חקוקים על איזה משהו שם שהמונח על ליבו כל הזמן. ובשעה שרואה את מרדכי יושב בשער המלך אמר כל זה, הוא מצביע, איננו שוביל. ואמר רב לאוזור, אמר רב חנין עתיד הקדוש ברוך הוא להיות עטרה בראש כל צדיק וצדיק. שנאמר ביום ההוא יהיה השם צבאות לעטרת צבי ולצפירת תפארה. מה הפירוש? צבי זה לשון רצון, אז זה הכוונה לעושים צביונו ולמצפים תפארתו. אלה שמצפים לחזור ולראות בתפארת השם, יכול לכל. תלמוד לומר לישער עמו, למי שמשים עצמו כשיריים. ולרוח משפט זה הדן את יצרו. אומר אשי כופהו לשוב בתשובה. וליושב על המשפט זה הדן דין אמת לאמיתו. תוסות מאירים נראה דמשומח ינקת אמת לה שמואנן דבדין מרומן צריך לחקור העדים בטוב עד שיתבהר האמת ואז ידונו אותו לעמיתו ולגבורה זה המתגבר על יצרו משיבי מלחמה מה זה משיבי מלחמה שנושאים ונותנים במלחמתה של תורה שערה מה זה שערה אלו תלמידי חכמים שמשכימים ומערבים בבתי כנסיות ובבתי מדרשות זאת אומרת הם פותחים ונועלים את השער בבוקר אמרה עמידת הדין לפני הקדוש ברוך הוא ריבונו של עולם מה נשתנו אלו מאלו אמר לה גם אלה ביין שגו ובשיכר טעו זאת אומרת הרשעים שנידונים בגיהנום פקו פליליה מה זה פקו אין פקו אלא הגיהנום שנאמר ולא תהיה זאת לך לפוקה ואין פליליה אלא דיינים שנאמר ונתן בפלילים אז מה זה פקו פליליה שנידונים בגיהנום ותעמוד בחצב בית המלך הפנימית אמר רב לוי כיוון שהגיע לבית הצלמים נסתלקה ממנה שכינה, אמרה אלי אלי למה עזבתני, הכל שם בפרק, בפרק כ"ב בתהילי, שמא את דן על שוגג כמזיד ועל אונס כרצון, או שמא על שקראתיו כלב? זאת אומרת היא הבינה שהגזירה היה לא מהמן אלא מהחשוורוש עצמו, שנאמר אצילה מחרב נפשי מיד כלב יחידתי, חזרה וקראתו אריה, שנאמר או שיעני מפי אריה. ויהי קירות המלך את אסתר המלכה, עומר רבי חונות, שלושה מלאכי השרת נזדמנו לה באותה שעה, אחד שהגביה את צווארה, ואחד שמשה חוט של חסד עליה, ואחד שמתח את השרביט. וכמה, על איזה מרחק, אמר רבי ימיה שתי אמות היה והעמידו על שתים עשרה, ואמר לה על שש עשרה, ואמר לה על עשרים וארבע, במתנית התנא על שישים אמה, וכן אתה מוצא בהמתה של בת פרעה, גם כן שהשתערבבה. וכן אתה מוצא בשיני רשעים שנאמר אצל אורג מלך הבשן שהוא בא להוציא את ההר שהתלבש לו על הראש. דכתיב שיני רשעים שיברת ואמר איש לוקיש לא, אל תקרי שיבעת אל אשר איבבת. לשון שהם גדלו. רבא בר עפרן אמר משום רב לא רוצה ששמע מרבו. ורבו מרבו. מאתיים. שזה התערבב למאתיים אמר. ויאמר לה המלך לאסתר המלכה מה לך אסתר המלכה או מה בקשתך את חצי המלכות ותיאץ חצי המלכות ולא כל המלכות, מה הכוונה? ולא דבר שחוצץ, חצי, לא הכוונה חצי, הוא לא התכוון לתת לחצי, אלא לא דבר שחוצץ למלכות. ומניעו ובית המקדש, אומר רש"י, שהוא נקרא אבן שתייה, הוא באמצע העולם. יבוא המלך והמן אל המשתה, תענו רבנן, מה ראתה אסתר שזימנה את המן? אז כמה טעמים יש לנו כאן? רבי אליעזר אומר פחים תמנה לו. שנאמר יהי שולחנם לפניהם לפח הרשעים נופלים בפח בשולחן רבי יהושע אומר מבית אבי הלמדה שנאמר אם רעב שונאך אכילהו לחם ככה היא שמעה כשהיא ישבה היא שמעה את התינוקות ככה לומדים רב מאיר אומר כדי שלא יטול ליצה וימרוד באחשוורוש לכן היא רצתה להכניע אותו לאחשוורוש רבי יהודה אומר כדי שלא יכירו בה שהיא יהודית ואז שרי המלך יפריעו לה רבי נחמיה אומר כדי שלא יאמרו ישראל אחות יש לנו בבית המלך ויאסיחו דעתן מי הרחמים. רבי יוסי אומר כדי שיהיה מצוי לה בכל עת שתהיה איזו הזדמנות רב שמעון במנסי אומר אולי ירגיש המקום שהיא מגדלת את המן ויעשה לנו נס רבי שעון בן קורחה אומר הסביר לו פנים כדי שיהרג הוא והיא היא רצתה שהמלך יחשוד בה ויהרוג אותה ואותו על ידי שהוא ימות יתבטא לה רבן גמליאל אומר מלך הפכפכן היה זאת אומרת היא, רצה, היא רצתה שהוא יהיה זמין שגם כן אם המלך יכעס שהוא יהיה מיד זמין להרוג אותו אמר רבן גמליאל עדיין צריכים אנו למודעי דתניא רבי אליעזר המודעי אומר קנאתו במלך קנאתו בשרים שגם המלך יקנא בו וגם השרים עד כאן התנאים רבי אמר עוד טעם לפני שבר גאון היא רצתה להרים אותו כדי שיהיה לו שבר אביי ורובד אמרי תרווה יהיו בחומם אשית את משתיהם זאת אומרת זה נאמר על בלשצר שאותו היום הם ניצחו בלשצר ניצח את דריווש וכורש ואז הם ישבו לשתות ונשתקרו ואז מתוך המשתה הזה קרה שבאותו יום הם נהרגו אז גם פה טוב אשכחי רבי והרבי אל אליהו אמר לו כמאן חזיה אסתר ועבדה אחי אמר לו ככולו תנאי וככולו אנורי ויספר להם המן את כבוד עושרו ורוב בניו כמה זה רוב בניו? אמר רב שלושים עשרה מתו ועשרה ניטלו ועשרה מחזרים על הפתחים רבנן אמרו אותם שמחזרים על הפתחים שבעים אביה לכתיב שבעים בלחם נזכרו על תקרי שבעים מן השבעים ורומי ברא ואמר כולן 208 אבו שנאמר ורוב בניו אתה גם שואלת ורוב בגימטרייה מתן והרבה שערבו. אבו אמר אבנחם אריצוג ורוב בלי ו׳ כתיב עד כאן